רוח אהבה. את החלום הזה היא כבר לצערנו לא תזכה להגשים, אבל המעריצות של טיילור סוויפט החליטו שהן יגשימו בשבילה את החלום, במחווה מאוד מרגשת. מיכל גאון, נועה גאון ורעות גאון מצטרפות אלינו עכשיו, 3 אחיות מקסימות. שלום לכן. שלום לילה. אז מיכל, את למעשה מבין 3 האחיות, נגיד את זה ככה, המעריצה המושבעת של טיילור סוויפט. נכון מאוד. אתם פשוט אמרתם, אוקיי, זו הזדמנות טובה. כן. לאיזו הופעה נסעתם? הופעה בליסבון, פורטוגל. ככה הצעתי להן הצעה שאי אפשר לסרב לה, לטוס לטיול החיות לטיילור סוויפט. אני כמובן מעריצה מושבעת, וזו הזדמנות טובה לעשות טיול מגבש. אני אגיד שתוך כל המלחמה, וגם מתחילת המלחמה, היה נורא קשה לדעת כאילו אפשר לשמוח. וקנינו את הכרטיס הרבה לפני. זאת אומרת, שנה לפני המלחמה, לא ידענו מה מומי, וככל שהזמן עבר, אמרנו שאנחנו יכולים להגשים רגע את החלום. וככה לפני המלחמה, או נקרא לזה בתחילת המלחמה, היה נורא קשה להכיל את כל האבל. היו המון סיפורים, לא ידענו איך להכיל את זה. ואני לקחתי איזושהי החלטה עם עצמי, שאני רוצה לבחור סיפור אחד שאני מתחברת עליו, וקצת להעביר אותו הלאה, לספר אותו. משהו יותר רגשי, וחיפשתי באינטרנט, ופשוט הגעתי דרך אבא של רוני אשל, ממש שכרתי את העיניים שלו, את המאבק שלו בהתחלה, עוד שלא ידעו אם היא חטופה או נהדרת, והזדהיתי אוטומטית כי היא מעריצה של טיילור סוויפט, ואמרתי, אוקיי, אני הולכת לספר את הסיפור שלה, וכשמגיעים להופעה של טיילור סוויפט, יש מין קטע כזה שעושים החלפת צמידים, היא קוראת למעריצים שלה להכין צמידי חברות. מחליפים צמידים בין המעריצים שמגיעים להופעה? בין המעריצים, מגיעים, מכינים את הצמידים, עם שירים אהובים, עם משפטים אהובים, והם מחליפים, הם ממש עלינו. אתם בעצם עם הצמידים גם של רוני. נכון, גם של רוני. וגם כאלו שקיבלתם. וגם כאלה שירים, וגם שירים שהיא אוהבת. אוקיי, ואז? ואז בעצם הכנתי כמה צמידים, גם במהלך הטיסה כזה ניצלתי את הזמן להכין צמידים, ולפני היה לי בכלל מחשבה, לפני שבכלל שמתי את השם שלה, להכין צמידים צהובים, קצת להעביר את הסיפור בכללי. זה מדהים, לעשות איזושהי מחווה שהיא לא עשויה להתפרש בסוף. אני נורא פחדנו לבוא עם דגל ישראל. זהו, היה חשש, נועה, רעות, היה חשש רגע לפני הנסיעה, כי בכל זאת קניתם את זה לפני, ועדיין, האם להראות סממנים ישראלים, וזה למרות שליסבון לא נחשבת מאוד אנטי-ישראלית, ועדיין. היה חשש, טסנו עם ידיעה, טסנו עם ידיעה שאנחנו מצניעות את זה קצת, ופשוט כאילו להתהלך ברוגע, אנחנו במדינה אחרת ואנחנו לא יודעים איך להתנהג, אבל היה מאוד חם, הגענו לתור והיה מאוד כיף, פגשנו ישראלים. אני פגשתי 2 אמריקאיות שמאוד אהבו אותנו, שזה היה מאוד כיף. הם שאלו, התעניינו, בהתחלה מאוד פחדתי לדבר על זה, כי לא ידעתי איך זה יתקבל לצד השני, אם מישהו ישמע אותי בדעות מדברת, או מילים שהן בינלאומיות, והיה כאילו מאוד כזה לעבוד לפי תסריט, אבל מאוד גם חופשי. ברגע שהבנתי שהן מאוד מתעניינות ושהן מאוד בעדנו, זה ממש שחרר אותי, והם ממש שאלו שאלות והתעניינו. מדהים. וסיטואציה מאוד מוזרה להיות בה, אבל גם מאוד מחזקת. רעות, כמה התרגשת ששמעת על המחווה הזאת של מיכל ורצית לקחת בחלק? אני ממש אמרתי שכאילו אני ממש בעד וכמה שאפשר, ובואו נלך על זה. כן פחדתי ברעיון, בהתחלה מהרעיון של הישראליות, ובואו באמת נצניע. יום אחרי זה כבר כאילו הרגשנו מאוד חופשי לדבר בעברית שם. אז מיכל, קחי אותי לרגעים שאתן באמת מגיעות להופעה עם הצמידים של רוני, מדברות עליה, מעבירות את הסיפור שלה. זה נשמע לי באמת, מעבר לעובדה שאתן צופות בזמרת הכי גדולה היום בעולם, ומעריצות אותה, זה מרגיש לי... זה היה רגע מאוד מרגש. אני זוכרת שפשוט נעמדנו בתור עם... אני רגע צריכה שתיכנסו איתי על אווירה, זה כמות נצנצים ופייטים מטורפת, הכל שם צבעוני, חגיגת אהבה, מלא ילדים, נערים, אמהות, משפחות כזה שבאים לחגוג ולשמוח, וברגע שהתחלנו לחלק את הצמידים הצהובים, או בכללי להסתובב עם צמיד צהוב, אז זה יצר איזשהו עניין, ככה פגשנו את הישראלית, ילדה חמודה הביאה לי צמיד של ישראל שהיא פחדה לחלק. אז היא הביאה כזה רק לישראלים את הצמיד של ישראל. והיה איזשהו רגע שנכנסנו והגענו למקום שלנו, ופתאום אתה ביקום קטן כזה, שפתאום אתה רואה משהו עצום מולך, ופשוט אמרתי להם, בואו רגע נצלם את הרגע הזה, ננציח, אני אשלח את זה למשפחה, וחשבנו שזה ייגמר בזה שהגענו לאולימפוס, ברגע שנעביר את זה רגע הלאה, ובאמת היה מרגש לשיר את השירים, וכזה היא עלתה לי כל הזמן בראש,
ולמחרת העליתי את זה לקבוצה של הפשוטות, וחשבתי שזה יהיה נחמד רגע להעביר את הסיפור, וגם קראתי באינסטגרם שלי, ברשתות החברתיות, לאנשים גם להכין צמידים צהובים, וראיתי שהחוויה הייתה חיובית. ופתאום זה תפס, ואנשים פנו אליי פרטי, שאלו אותי אם אני מוכרת את הצמידים, אם אני יכולה להעביר את הצמידים הלאה. חילקתי את רובם, אז נשאר לנו רק מה שעלינו. אז אמרת שרציתם לצלם את הרגע ולהעביר למשפחה, ואמרת שזכרת נורא את העיניים של אייל, של אבא של רוני. אז אנחנו רוצים לצרף עוד מישהו לשיחה. אייל, אבא של רוני. הוא נמצא איתנו דרך הזום. תודה רבה רבה שהצטרפת אלינו. אייל, כשאתה שומע את הבנות המקסימות האלה ואת המחווה שהן עשו למען רוני, הבת שלך, איך זה גורם לך להרגיש? אז ראשית אני אגיד שאני נחנק מהתרגשות וחיבוק גדול לשלושת הבנות המקסימות האלה, ותראו מה אני מחזיק ביד. זה אחד הצמידים שאחת הבנות השבוע כשעשינו את צעדת ישראל בניו יורק, ממש לפני 4 ימים, ביום ראשון, קפצה אליי מבין כל אלפי האנשים שהיו בקהל בזמן הצעדה בניו יורק, ופשוט הביאה לי את הצמיד שהיא הייתה באותה הופעה. מדהים. וזה פשוט היה מרגש. אייל, יש איזושהי... בין כל הקושי הגדול שאתם חווים, ויש קושי, יש איזושהי נחמה קטנה שרוני מונצחת ככה, שהסיפור שלה עובר ככה, הנה כאן לדוגמה עם הסיפור הזה, שרצו לקחת אותה עד טיילור סוויפט. זה קצת מנחם? בנות מקסימות שעושות הנצחה כל כך מכבדת וכל כך מרגשת לזכרה, והיום אנחנו קצת במקום אחר של טיפה אסקפיזם בכל השכול והכאב הזה, וכן, והצלחנו לעשות משהו טוב. אני יודע להגיד היום שאפילו הזמרת הזאת יודעת מי זאת רוני, ראתה את התמונה שלה. אנחנו נמשיך עם זה צעד אחד קדימה, ואולי אפילו נזכה לרגע שהיא עצמה תכבד אותנו בנוכחותה, או אנחנו נכבד אותנו אותה בנוכחותכם. כן, בדיוק, וזה מאוד מרגש. זה קהילה שלמה של בנות שעושות את הצמידים האלה, קהילה שלמה של בנים ששותפה לכל העסק הזה, ויחד ראינו היום, השבוע, את התמונה ואת הדגל עצמו של דגל ישראל בזמן ההופעה של טיילור סוויפט, שהיה כתוב עליו לזכרך רוני אשל. ממש מרגש, באמת. מיכל, את רוצה להגיד משהו לאייל? גם שזה מרגש אותי ברמות, אני רציתי שזה יגיע אליכם, ושנצליח איכשהו להעביר את הסיפור ולספר אותו, למרות שלא הכרתי אותה, ואני מצטערת שאנחנו צריכים להכיר ברגעים כאלה, אבל באמת, אני שולחת אהבה וחיזוקים, ואני ממש מקווה שזה יכניס לכם קצת אור, כי אותנו זה מילה באור ובשמחה ובהתרגשות מלאה. אני צריכה לקחת חלק בזה. אני אגיד היו לרוני זוג כרטיסים בשבת השחורה. אנחנו יודעים שהזוג כרטיסים האלה היה בתיק שלה, התיק שנגנב לתוך רצועת עזה. ואנחנו, כן, היא הייתה אמורה לטוס, היא הייתה אמורה לבלות יחד עם החברות באיזשהו שלב במהלך החודשים הבאים. בחודש הבא, בדיוק מאתמול למעשה, מאתמול בחמישי לשביעי, רוני הייתה אמורה לצאת כבר לחופשת שחרור, וזה לא יקרה. לצערנו זה לא יקרה, אבל רוני אייל נשארת איתנו כל הזמן בלבבות, באמת, גם דרככם, גם דרככן האחיות גאון. תודה רבה שהגעתם לאולפן שלנו, ובאמת, כל הכבוד לכן על המחווה המרגשת הזאת. זה היופי בעם ישראל, זה עם ישראל היפה. אייל אשל, תודה רבה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רותם, תודה לכן בנות יקרות, ותמשיכו בדרך הכל כך מרגשת הזאת והכל כך מכבדת הזאת, ותודה מאיתנו. תודה. תודה לכם. תודה רבה לכן. ינקי, תודה.